אוקיי, תדמיינו שאתם רופאים, ונכנס אליכם למרפאה בחור צעיר, שממש אוהב לשחק כדורגל, והוא אומר לכם שהוא חושב שיש לו פוטנציאל מטורף. רק שהוא מרגיש שמשהו עוצר אותו, שהוא צריך כאילו עוד איזה בוסט. אז הוא מבקש מכם מרשם לקוקאין. הייתם נותנים לו קוקאין? אוקיי, אז במעבר אחד בואו נדבר על הטנט, ריטלין, קונצרטה, כל הכדורים האלה. אוקיי, כבר בעיה ראשונה, השוואה בין ריטלין וקוקאין זה ממש לא אותו הדבר. נכון, החומר הפעיל, מטילפנידט, זה החומר הפעיל בריטלין וקוקאין. אבל יש הבדל עצום בין סם שמסונטז במי יודע איפה בלי פיקוח לבין כדור רפואי שמסונטז במעבדה תחת 1,000,001 רגולציות. והחומר הפעיל בריטלין משוחרר בצורה מבוקרת ולא בצורה לא מבוקרת כמו בקוקאין. אז אפשר בבקשה להפסיק עם ההשוואה הזאת. בלי קשר, החומר הפעיל באטנט וויוונס שונה לגמרי. ועוד בעיה פה זה אופן הצריכה. קוקאין נצרך בהסנפה, ריטלין בבליעה. בדרך אגב, לאנשים עם היסטוריה של התמכרויות לא רושמים ריטלין, נותנים להם ויוונס, שוויוונס אי אפשר להסניף. כלומר, אפשר להסניף את זה, אבל זה יהיה כמו להסניף גיר. זה לא יעשה שום דבר. אז קודם כל, כדורים כמו ריטלין וקונצרטה עובדים ככה שהם חוסמים את הספיגה החוזרת של דופמין, ומשאירים אותו יותר זמן בסינפסה. נכון, זה מנגנון הפעולה. אז מה בכלל הבעיה? ו-let me tell you, יש מלא בעיות. אני מסכים, ואחת מהן זה הפחדות מוגזמות ברשת. אין שום בדיקה נוירולוגית או ביולוגית מדויקת שיכולה לאשר למי יש הפרעת קשב ולמי אין. נכון, וזאת סוגיה כואבת שאין ביומרקר לאבחון הפרעת קשב. כמו שאין ביומרקר לאוטיזם, טורט, פוסט-טראומה, פיברומיאלגיה, מיגרנה, דיכאון וכו'. אז גם את ההפרעות האלו את שוללת, או שאת הולכת רק על הפרעת קשב כי זה מה שטרנדי. מת לראות אותך אומרת לחייל שחזר מהקרב שאין לו פוסט-טראומה כי לא רואים את זה בסריקת מוח. אז מה שקורה זה שהרבה אנשים או מאבחנים את עצמם או מסתמכים על הבחנה די רנדומלית. כן, מי שמאבחן את עצמו עושה לעצמו נזק. יש מחקרים שמראים שאפשר לחוות תסמיני ADHD גם בלי הבחנה של ADHD. ואין הבחנה רנדומלית. הדרך היחידה להבחן הפרעת קשב באופן הכי מדויק היום זה אבחון קליני על ידי רופא שהוסמך לכך. לא מבחני מוקסו או טובה שלא מאבחנים הפרעת קשב. ופשוט יש מלא אנשים שלוקחים כדורים בתכלס סתם. אני לא יודע מאיפה עזות המצח לקבוע את זה. האם היד קלה על המרשמים היום? אני חושב שכן. אבל זו דעתי האישית ואין לי את החוצפה לקבוע עובדה כזאת בשטח. את לא תקבעי לאנשים אם הטיפול הרפואי שהם לוקחים הוא סתם או לא. מבחינה ביולוגית, הכדורים האלו הם פשוט ממריצים של מערכת העצבים, והם יעבדו בדיוק באותה צורה, יגרמו לערנות ומוטיבציה מוגברת אצל כל בן אדם. אוקיי, אז אולי זה אומר שאנשים שאין להם הפרעת קשב לא צריכים לקחת טיפול תרופתי להפרעת קשב. ברגע שהתרופות האלו נכנסות למוח, הן מתחילות להשפיע לא רק על הדופמין והנורדרנלין, גם על מנגנוני הוויסות הטבעיים שלנו בגוף. אבל מה עם אנשים שיש להם הפרעת קשב ומלכתחילה יש להם קושי בוויסות, ואז הריטלין יכול להביא אותם לרמות ויסות נורמליות ולמנוע מהם מצבים כמו התמכרויות, התפרצויות זעם, אימפולסיביות. מה גם שריטלין הוכח שכשלוקחים אותו תחת פיקוח הוא מגן מפני התמכרויות כי הוא ממתן את האימפולסיביות. אז מה שאנחנו לומדים זה שמי שאין לו הפרעת קשב שלא ייקח טיפול תרופתי להפרעת קשב. בגלל זה הרבה פעמים שאנשים לוקחים את הכדורים האלו, הם מדווחים על ירידה בתיאבון וכזה שהם יכולים להעביר יום שלם בלי לאכול שום דבר. קוראים לזה תופעות לוואי, וזה משתנה מאדם לאדם. אני נגיד לוקח ויוונס, ותופעת הלוואי היחידה שיש לי זה הזעת יתר. שזה מחיר זעום לשלם לעצם העובדה שאני יכול אשכרה לתפקד. מה גם שתופעות לוואי חולפות בהרבה מאוד מהמקרים, ואם לא, אז אפשר ללמוד או להתמודד איתן, או להתאים טיפול תרופתי אחר. יכול להיות גם טיפול תרופתי שהוא לא סטימולנטי. יש עוד פתרונות. מי שחושב שזה חיובי, לא. מי שחושב שזה חיובי לא לאכול, באמת אני מבקש, תלכו לבדוק, אולי יש לכם הפרעת אכילה שהיא לא מובחנת. אני אומר את זה בתור מישהו שחי עם הפרעה נפשית במשך יותר מ-30 שנה, בלי שהוא ידע עליה, לכו לבדוק את עצמכם. כשרמות הדופמין עולות באופן מלאכותי, המוח שלנו מרגיש מסופק, הוא מקבל את כל מה שהוא צריך כביכול, ואז כשהגוף שלנו מאותת שהוא רעב, המוח בעצם מחליש את האותות האלו כי הוא מרגיש שהוא מסופק. אוקיי, ומה עם רמות דופמין שהן ירודות באופן טבעי, ויש אנשים שצריכים להעלות את רמות הדופמין שלהם באופן שהוא מלאכותי כדי שהם יוכלו לתפקד, ודי לחשוב שדופמין קשור לסיפוק, הוא לא קשור לסיפוק, הוא קשור לציפייה. נראה לי שהדבר הכי חשוב לשאול את עצמנו זה, אם כל כך הרבה אנשים חווים את אותה הפרעה, אז אולי זה לא באמת הפרעה. זו הפרעה, אבל אחת שלא פוצחה עד הסוף. בטח לא לרמה שמישהי תשב ותעשה סרטון גזלייטינג בטיקטוק לאנשים שגם ככה סובלים מסביבה שדוחקת אותם לשוליים מאז שהם ילדים. נראה לי שזה מספיק לפעם ראשונה, אז ביי. ואני אהיה פה להקשיב ולהגיב.